יצליחו. תצליחו. בכל. עכשיו הם עוד בגן. נכון. שיעלו לבית ספר. מוכרים בתוך ילדות מפורסמות. מרוב שיתנהגו יפה. יצליחו בלימודים. אמן. חן יש לה. אנחנו צריכים לברך לה. יש לה מיוחד. ותראי, גם היא מיוחדת. נכון? הן שתיהן מיוחדות. הן חברות. הן שתיהן מתוקות. שיצליחו. שתצליחו, יאללה. שבת. נשיקה, נשיקה. ביי, ביי. יהודים. נגיע לבחור. ילדה יפה. יהיה לה מזל טוב. אמן. אמן. חתן עשיר ופרנסה טובה. זה אבא. אבא. שתצליח בלימודים. הרבה נחת לכולם. אמן, אמן. תביאו את השקיות.